מורן אזולאי, כתבתנו הפוליטית, תפתור את הפאזל הזה, ויש פאזל, מורן. כן, יש פאזל. צריך להגיד, הכתובת הייתה על הקיר, התזמון מאוד מאוד מפתיע. אף אחד בקואליציה הזו, רק נגיד לטובת סופנו, לא חושב שזה יקרה הבוקר, לא חושב שזה יקרה כל כך מהר. הרמזים לעומת זאת כן היו שם כל הזמן. צריך להגיד, עידית סילמן פורשת מהקואליציה, אבל היא עושה את זה בדרך מאוד מאוד משונה. כנראה פורשת מהקואליציה ועושה את זה בדרך מאוד מאוד משונה. היא לא מדברת עם יושב ראש המפלגה שלה בשום שלב, ממש עד הרגע הזה, שום כלום, שום שיחה בינה ובין ראש הממשלה נפתלי בנט, שום שיחה בין חברתה הפוליטית הרבה שנים לדרך הילד שקד ולא אחרים. הרשתות החברתיות, עמוד הפייסבוק שלה, עמוד הטוויטר שלה, אין שום הודעה רשמית שזה קורה. בעצם את אומרת, היא לא מודיעה לבנט, ראש הממשלה בנט, יושב ראש המפלגה שלה, הוא מגלה את זה בתקשורת הבוקר, מוכה בתדהמה, כי אתמול, ואנחנו נראה את הקטע הזה עוד מעט, במסיבת עיתונאים, הוא עונה לשאלה על שערת החמץ, כבר תכף נדבר האם זה באמת קשור רק לחמץ, ואומר, כן, אפשר לפתור את זה, אני לא מאמין באולטימטומים, לא הבין שהיום למחרת זה יקה אותו. נכון, אבל צריך כאן להגיד גם שזה לא שערת החמץ שמובילה את עידית סילמן למהלך כל כך קיצוני, כביכול מבחינת המערכת הפוליטית, או מהלך שהוא באמת כבר מרחיק לכת מבחינתה, זה ממש לא שערת החמץ. גורמים דווקא באופוזיציה שמנהלים את השיחות בימים הקרובים בצורה מאוד אינטנסיבית, אומרים שהרגע שבו הם הרגישו אותה נפתחת לתרחישים אחרים וגם לאירוע כזה של פרישה מהקואליציה, היה דווקא אחרי פיגוע הטרור האחרון בבני ברק. שם בעצם הם הרגישו שסילמן מושיטה יד לעבר איזשהו תרחיש אחר שיכול להיות מאוד דרמטי מבחינת המערכת הפוליטית. צריך גם להגיד, אם אנחנו כבר מחברים את הרמזים, אתמול בערב אמורה הייתה, אפרופו כל הרחש בחש במערכת הפוליטית, אמורה הייתה להתקיים פגישה בין נפתלי בנט לעידית סילמן, שם הוא אמור היה ליישר את ההדורים. עידית סילמן דחתה את הפגישה הזו ברגע האחרון, כלומר היא אמרה שהיא לא יכולה להגיע, וזה היה ככה סוג של רמז למה שאולי יכול לקרות, אבל לא רק זה, רק נאמר, בעלה של עידית סילמן אתמול מתראיין, וממש אומר את הדברים כמעט בצורה מפורשת, אומר לכל אחד יש קו אדום, שהוא אומר לעצמו, אני לא יכול להיות יותר באירוע הזה. נדמה לי שזה מסר די ברור. כן, מסר די ברור שאפשר היה לראות אותו מראש, אבל כולם חכמים בדיעבד. הממשלה לשעבר, יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, סרטון שתכף נדבר על מתי הוא הוקלט. התרגשתי מאוד לשמוע את הצהרתה של חברת הכנסת עידית סילמן, ואני מברך אותם בשם המונים בעם ישראל שיחלו לרגע הזה. עידית, את הוכחת שמה שמנחה אותך זה הדאגה לזהות היהודית של מדינת ישראל, הדאגה לארץ ישראל, ואני מקבל אותך בברכה חזרה הביתה למחנה הלאומי. את הוכחת שנציגי ציבור אמיתיים פועלים לפי צו מצפונם ואין זכות גדולה מזו. אני קורא לכל מי שנבחר בקולות המחנה הלאומי להצטרף לעידית ונחזור אלינו הביתה, אתם תתקבלו בכל הכבוד הראוי ובזרועות פתוחות. כן, אלה הדברים של בנימין נתניהו. ומורן, שמענו על השיחה שהתקיימה אתמול בין מיקי זוהר לבין עידית סילמן. מה ידע ראש הממשלה שעבר נתניהו? האם היה בסוד העניינים? מתי הסרטון הזה בעצם הוקלט? קודם כל כן, ידע והיה בסוד העניינים. בעצם הדיבור הוא כביכול שמתנהלים מגעים במשך לפחות שבוע וחצי, שבועיים. אנחנו גם רואים את הטון של עידית סילמן שהולך ומשתנה. בקואליציה כולם שמו לב שמשהו קורה וכן צריך לשים לב אליה. אגב, גם בנט קיבל התראות מצד גורמים פוליטיים די בכירים בקואליציה הזו. אמרו לו, שים לב לסילמן, זו הסיבה גם שהוא פגע, הוא קבע את הפגישה לאתמול בערב, אותה פגישה שבסוף, בסופו של דבר... אבל הוא לא התרגש מזה, כי אתמול, ותכף אנחנו נראה את הקטע הזה, במסיבת עיתונאים נשאל על שערת החמץ, ואומר, כן, אני לא אוהבת אולטימטומים. הוא לא חשב שזה יקרה כל כך מהר, זאת אומרת, כולם חשבו שבזמן הפגרה אין ממילא עניין לעשות צעד כל כך דרמטי, ולכן עוד יש זמן לטפל בעניין הזה. מסתבר שלא, היא יצאה כבר לדרך. אגב, מי שניהל את המגעים האלה, צריך להגיד מטעמה, היה דווקא בעלה, שמוליק סילמן, האיש שהיה בסוד העניינים מטעם הליכוד, ובעצם בחש בכל האירוע הזה, הוא יריב לוין, יושב ראש סיעת הליכוד. כמובן שנתניהו גם היה בסוד העניינים, יש שטוענים שכל הדבר הזה נסגר סופית ממש לפנות בוקר, זו גם הסיבה שראינו את נתניהו ככה עם עיניים טרוטות ועייפות. אבל זה האירוע, ואם זה באמת יוצא לפועל, אז המערכת הפוליטית נכנסת לסחרור שלם, לאירוע... אז תכף ראש הממשלה בנט מתייחס לסערת החמץ אתמול במסיבת עיתונאים ולא צופה את גודל הסערה. מסתדר.
אז אם כולנו נרגיע, לא נעשה סיבובים פוליטיים של מכתבים עם הוראות, תעשו ככה וככה, ומצד שני גם לא אולטימטומים, אנחנו יכולים לסדר את זה. אריאל כהנא, ישראל היום. טוב, מורן, מי על הכוונת הבאה? מיקי זוהר אמר לנו, תצפו להודעות כבר ביממה הקרובה. כן, אז קודם כל, לחץ כבד מאוד על חבר הכנסת ניר אורבך, האיש שלמעשה תמיד הופעלו עליו לחצים, כי הוא זוהה כאיזושהי חוליה חלשה בכל מה שקשור לממשלה הזו, אי היכולת לעכל את הממשלה עם הבאס, בטח בעיצומו של גל טרור. כי הוא לא אוהל מחאה מחוץ לבית. נכון. אני מזכירה לך שגם בהקמת הממשלה, אורבך היה האיש האחרון למעשה שנתן את הסכמתו למהלך. עד הרגע האחרון לא ידענו האם הוא ילך למהלך שכזה, של הקמת ממשלת שינוי, עם הבאס בתוכה. אז כרגע גם הוא נמצא על הכוונת. עוד דמות אחת שכל המאמצים מרוכזים עליה, הוא חבר הכנסת אביר קארה, איש שהיה מאוד מקורב לבנט, אבל הוא לא איש שהולך עם בנט דרך מאוד ארוכה, ולכן שאלת הנאמנות שלו תמיד צפה כל הזמן מחדש. הוא בדרך כלל מבהיר שהוא נמצא עם בנט באופן מלא, אבל כן. גם הוא נמצא על הכוונת. צריך גם רק להגיד, כי שמעתי ככה כל מיני הערכות, יום טוב כלפון, חבר הכנסת מטעם ימינה, הוא במסגרת החוק הנורווגי, כך שהוא לא יכול להיות חלק מ... מהר מאוד יכולים לקחת אותו מחוץ לספסלי הכנסת, בדיוק. ולהחזיר את אחד השרים. טוב.